שמי בן ציון גבעוני, אני אלבן, בן 81, יש לי שני בנים, שתי כלות, 18 נכדים, 22 נינים. אני נמצא בלוד מ-63, זאת אומרת 49 שנים. אני שימשתי בתפקידים בהתנדבות, בתור יושב ראש עמותה לקשיש, בתור יושב ראש עמותה אנוש, בתור חבר הנהלת פשר עד היום, והייתי מנהל פרויקט שיקום השכונות ברמת אשכול, מנהל מתנס רמת אשכול, מנהל התחדשות בכל העיר. כשאני נותן, יש לי הרגשה שאני מקבל. ואז אני נותן לקהילה, אני נותן לאנשים, ואני נותן הרבה אהבה גם במשפחה, גם בקהילה, ואני מקבל בחזרה הרבה הרבה הערכה, וזה נותן לי הרבה הרבה רצון להמשיך. אני רוצה לאחל את תושבי העיר שלי, העיר לוד, שלוד תגיע למקום שמגיע לה. מרכז הארץ, מקום הכי מרכזי שיש, כן? ושתיפתח, תתקדם בנושא חינוך, בנושא בריאות, בנושא של שיתוף של כל העדות שבה, ושנגיע להישגים גדולים מאוד, ושאנחנו יכולים, מסוגלים וצריכים.